בקיסריה מול ים כחול בשישי בצהריים, עם שמש חמה והסד הלוהט לא פחות, הפרסומאי אילון זרמון מוביל לחופה את ביתו הבכורה. All you need is love. האבא נחשב לאחד הקשוחים, הבוטים, הציניים בתחום, שמנווט כבר שנים בעולם של כרישים וכבר הפשיט והלביש את כל כוכבי הארץ. ברגע אחד אותנטי נדמה שאפילו הוא מתרגש. כל החיים שלי זאת תפוקה שלי. מי מתרגש יותר? אני מעריך שאני... מעריך. תביא טישו, לא יכולה להיות שיירס לאיפור. והסיבה. כמעט יצרת קרייסס פה על האיפור. היא מקצוענית, היא יודעת. יפה שלי. אל טוב. התפרסמה כילדה של אבא שליווה אותה מקרוב בשלוש עונות של הדוקו ריאליטי האיט גרלס. אני לא מתביישת מזה שאבא שלי נותן לי. אבל בקרוב בעלה יהיה הפרטנר החדש שלה על המסך, בשעשועון המשימות זוג מנצח בערוץ 10, ונדמה שהם כבר בונים לעצמם דפוס של זוגיות טלוויזיונית ברורה. אני פשוט ברזילה בשבועיים האחרונים. אני נתתי נגיעות. גיא, תמיד, אם הייתי צריכה אותו, תמיד יהיה שם, הוא יבוא לכל מקום, והוא יעשה כל דבר, והוא יסכים לכל דבר. החברים מזוג מנצח באו, אביבה תבורי, וגם הזוג הנשוי דנית גרינברג ואליאב, שהאהבה שלהם היא פרי ההיכרות מהאח הגדול, וממש ביום הזה חוגגים שנה לנישואים, ומודים שזה לא פחות מנס. זקנו שנה, שפו, תראה איזה יופי. אין דבר יותר קשה ממנה, אין דבר יותר קשה. אתה מתחיל ללמוד את אשתך. אתה מתחיל להבין שעשית עם מישהו פה חוזה לחיים. שעשית טעות. כן, בגדול כן, זה נוסח יפה. שעשית את טעות חייך ואתה זורם עליה. האורחים קיבלו על הבמה את סמל הסטטוס החדש של אירועי המיון ומעלה בקיץ הזה, הופעה של סטטיק ובן אל, שסוף סוף הוסיפו שיר מספר 8 לרפרטואר. נגיד, יש לכם מושג איך אומרים הכל בסדר בפורטוגזית? ירח הדבש יצטרך לחכות, זרמון שהפכה למעצמת רשת, מתחילה בקרוב חזרות לקראת חנוכה הבא. היא גויסה למחזמר מלך האריות לצד גיא זוארץ ורינת גבאי. היא תהיה שם זברה אופנתית במיוחד למי שממש מתעניין. בונים שם לקוח שלה ברשתות, ועד אז את 187 אלף העוקבים שלה באינסטגרם, היא אולי תתגבר עם אלה של בעלה. מי מנהלת לך את האינסטגרם? לא קשה לי עם זה כי... רגע, היא מנהלת לך את האינסטגרם? היא מנהלת את האינסטגרם. אבל אני אומר, לא קשה לי עם זה כי אתה יודע... למה פתחת האינסטגרם? היא יודעת שאני פחות לבקשתי. מה, לצנזר תמונות שלו לטעמך? לא הרבה גברים יכולים להגיד, אני עם האיש על השער של בלייזר.